כללים, אני אבורא, אני לא אבורא. אתה אמרת כל אחד שאתה פוגש, אתה לוקח ממנו טיפ. רואה לי כולם, שבאג, זה... רגע, אתה לא מקשיב. רואה לי כולם, כולם. יראה, תלך לי. אתה רוצה להקשיב? אתה רוצה להקשיב? כן, רגע, בואו. אתה רוצה להקשיב? רגע, אתה רוצה להקשיב? עכשיו נתקרק, לא יודע כל היום, נו. אני שואל איזה שאלה, אתה רוצה תשובה? בטח. אז אני עונה לך. תתרכז. תרכז כל הזמן. אתה אמרת שכל אחד שאתה פוגש בחיים, אתה לוקח ממנו טיפ, נכון? לא, די, ברצינות, תראה. ברצינות, אני אבורא, אני שם חיים. תקשיב, אתה רוצה שאני אתן לך תשובה, או שאתה רוצה להאחז בזה? יש לי תשובה. אז אני לא יכול לשפה שלך. אני נתתי לך, לא, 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 די, ברצינות. לא, אתה לא מדברים, מדברים זה בחוץ. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם. אני בהפסקה נתתי לך טיפ. אל תניח שהבנת את מה שהתכוונתי, נכון? נתתי לך, לא יסמת אותו. אתה לא יסמת אותו, אתה בטוח שהבנת אותי, ויש לך מלא שאלות. אבל מי אמר שבנת אותי? אני אענה לך. אז אני נותן לך טיפ בסיסי. כל מה שאמרת, אני מסכים איתך. אבל גם אני לא התכוונתי למה שאתה חושב שהתכוונתי. זה כמו שהיה בדיוק קודם. כשאמרתי אתה הבורא, אני מסביר לך, אני מסביר לך. יש דקויות. כשאמרתי שאתה הבורא, לא התכוונתי אליך. לא התכוונתי לזה. אתה מוגבל. תכניס את האש, יישרף. תעשה פשע, יצרו אותך. לא התכוונתי אליך. לא התכוונתי למי שאתה חושב שאתה. התכוונתי למי שאתה באמת. תביא את ההבדל, אני אסביר לך. עכשיו, מה זה הבנתי? חבל הזמן. קודם כל הבנת, קודם כל הבנת... הבנתי הכל. רגע, שנייה, קודם כל הבנת שקודם לא הבנת אותי. כן, עכשיו אני מבין שאני מבין שאני מבין שאני מבין. אני מבין ככה, אין תשובות אלה, אני בעדן. אתה מבין אחד בבקשה, זה לא שתיים, אתה מבין? זה שלוש, זה רק שתיים. אתה הבנת, זה שתיים, אתה בורא. אתה לא בורא, אתה כן בורא. אני לא, אני בשור. תעני תשובה שאני אבין אותה. אני אומר לך, רגע, מה קורה פה? אנחנו רוצים מהאחד, העולם, אני לא הבנתי כלום. אתה אחרי שעה, אני בטוח שהוא באמת אני הבורא. לפי מה שאמרתי, אני בטוח שאני הבורא עכשיו. פתאום אני לא הבורא, אני כאילו הבורא. אני כאילו מובן, אני לא... אני שואל שאלה. אני אומר, רגע, לא, לא, לא. לא, אז אתה מתכוון, לא, אם אתה לא תתענה לי ברצינות. לעצמי. מי זה עצמי? מה קורה איתכם? אני. שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? תן שם. איציק. איציק. שאתה אומר אני, אתה מתכוון לאיציק, נכון? יפה. איציק הוא מוגבל, לא יכול לעשות מלא דברים, נולד וימות. ויש לו גוף וכל שם. מה שאתה יודע, מה שידעת על איציק אני מסכים. אני חושב שאתה מוגבל. לא, בסדר, זה שינוי, בסדר, משתך. מסכים, נכון? כל מה שאתה חושב אני מסכים. מראש, קונטרולי, מסכים. עכשיו אני מוסיף משהו אחר. אני מוסיף, אתה כמו אצבע בתוך גוף. תחשוב, תדמיין, תדמיין, שלאצבע יש תודעה. תדמיין. עכשיו, שהאצבע אומרת, אני למי מתכוונת, אם יש לה תודעה, לאצבע, נכון? עכשיו, אני מחדש לך, עכשיו, כשהאצבע אומרת אני, אם השכל שלה יגדל, למי תתכוון? ליד, ואם יגדל, לגוף. אני מחדש לך. עכשיו, כשאתה אומר אני המוגבל, אתה צריך להתכוון לאני הלא מוגבל. כשאני אומר אתה הבורא, אני לא מתכוון אתה, איציק, הבורא, זה אני מתכוון בסוף בסוף. אני מתכוון לומר שאתה האמיתי, אני רוצה שכשתגיד אני, תתכוון לזה. עכשיו, כשאתה מתכוון לזה, אז אין שאלה, כי הכל זה כרצונך. כרצונך שאיציק יהיה מוגבל. שאלה, עזוב אותך. איפה אתה בשלב הזה? אתה באצבע, איפה אתה הגעת? אני בשום שלב. אתה בשום שלב, אבל שאני כזה מאוד יותר. אני יוצא מכאן, אני הבנתי שיש תודעה, יש איציק. לא, לא שומע איפה הגעת? שום מקום. שום דבר. לא, לא, איפה שאלה, לא שמעתי פשוט. שום מקום. שאלה איפה אתה נמצא? לא יודע. באיזה שלב אתה רואה מוצא? אה, איזה שלב. בסדר. עכשיו אני יוצא פה מהחדר, הולך לחיים רגילים, בסדר? כן. אני רוצה ליישם את מה שאמרתי פה בחדר. כן. אני רוצה לשאול את עצמי, לא הבנתי בדיוק מה, עוד שנה, עוד 100 שנה, אני גם נגיד כמוך. אחרי שחקרת אותה בשום מקום. אני, מה זה עוזר לי, כל ה... אז
אז אני אענה לך. טוב, שאני בכלל לא יודע מה זה עוזר בחיים. אז אני אענה לך. שהוא יקבל החלטות, אני לא יכול. לעשות זה אני לא יכול. אני מרגיש שאני באמת אלוהים באיזשהו שלב, אם אני אתחיל יותר מדי, אני אתחיל להאמין בזה גם. אם הוא כבר בטוח שהוא הבורא. שמע, עזוב, אני אתחיל עוד פילים. בואו נראה לי פה חלק עוד פילים. יש מוסד, אני אגיע, אני רוצה להבין מה אנחנו עושים פה. מה אנחנו עושים פה בטבל הזה, מה? גדול, גדול, נענה. אני מנסה לתת לך עוד פרספקטיבות שונות על אותו חיים. אולי תימנו בין פרספקטיבה, אולי אם אתה אומר... תלמד. נכון, מה אמרתי בהתחלה? רגע, ששאלת אותי איפה אני, מה אמרתי? לא יודעת, לא יודעת מה הגרפית. אבל ששאלת אותי בהתחלה, מה אמרתי איפה אני? לא יודע, נכון, שומע? לא, מה אמרת פה, אם אתה חושב שום דבר, תקום בשיחה, אתה חושב, אתה לא יודע איך להם עסק מה אתה חושב כיף. נכון. נכון. יש קורס למד קוד, חברים, יש קורס למד קוד. יום שישי, שעה 12, יש קורס למד קוד. מי אמר שחרון שחקים? אני באתי לפה אחרי משחק מד קוד. נכון. כן, עכשיו בוא נתקדם. אני אומר כזה דבר, ברגע שקורא לך דבר רע, יש הבנה שזה אני, ויש הבנה שזה אני. בסדר? עכשיו, מה שאני מחדש, שמהיבט מסוים, שאת אומרת אני, שתביני שזה לא רק זה אני, אלא שאני זה הגדול, והוא מתפלא מהסבלנות שלי, נכון? מתפלא, סוף הדרך. מהסבלנות? יש לך רמות הרבה, זה... עכשיו בוא נתקדם. אז היבט אחד, לא, זה עובד ככה. את רצית איך הכל התחיל, שאת אמרת, אני רוצה לשנות את ההתנהגות שלי. נכון? עכשיו, כשאת אמרת, אני רוצה לשנות את ההתנהגות שלי, את התכוונת לאני המצומצם שלך, לזאת. שיושבת פה. זאת שיושבת פה, יש לה התנהגות מסוימת שאת או שהוא, שהישות המצומצמת הזאת רוצה לשנות את עצמה, נכון? אני לא רוצה לשנות, אני רוצה להבין. להבין, רוצה להבין, לא משנה. את רוצה להבין. אני לא אשפוט את עצמי. בסדר, את רוצה להבין. עכשיו אני מחדש לך חידוש, שתדעי שמי שאת באמת, זה לא זה הגוף, זה גם לא התודעה, זה אלוהים, הגדול, שמעל הכל. שכשאת אומרת, זה כמו נגיד שאת בתוך חלום, וכשאת אומרת אני, את צריכה להבין שאת זה גם מי שבתוך החלום, אבל אני זה גם מי שחולם את החלום. זה את מבינה? כן. מה הבנת? שאני, המצומצם, אני, כשאני אומרת אני, אז זה מאוד מצומצם. זאת אומרת, זה מה אני חווה, מה אני מרגישה, שלמעשה, בעצם אני הוא הרבה יותר גדול. הוא לא הרבה יותר גדול, הוא הכי גדול. הוא הכי גדול. זה כמו נגיד שאתה בתוך חלום, אני מסביר את זה לך, ושאתה אומר אני, אז מי זה אני? זה גם אני, שלא אתה, אבל אם עכשיו שנינו בתוך חלום, שלך. אז מי אני? מי אתה? אני, שלך, נכון? אז מי אתה? אז את מי יקחו לבית המשפט? אותך. אבל מי ירצה שיקחו אותך לבית המשפט? אתה. אתה רוצה שיקחו אותך לעצמך לבית המשפט, אתה מבין? זה לא אין פה סתירה. אני אעשה את השאלה, אני אגיד שאני לא תשיקחו לבית המשפט. לא, אם אתה, אני אענה לך, אני אענה לך, אם אתה תגיד שאתה לא רוצה שיקחו אותך לבית המשפט, לא יעזור לך, אבל אם אתה שחולם, תגיד, אני לא רוצה שיקחו אותו, לא יקחו אותו. אני תמיד, אני חולם שאתה מבקש. מה? אז אני למעלה, אני חולם. אתה באמת, אתה עכשיו מחליט מה קורה שם? לא, אני חולם, בכל הכל, אני למעלה. אתה עכשיו למעלה? אתה אבל לא למעלה. עכשיו אני למעלה, אני פה. מה זאת אומרת, אבל אתה לא למעלה. אני רואה את עצמי שם, אני למעלה. לא, אתה רואה שאתה שם. לא, אני אהיה שם, אני לא חלום. אז תהיה שם, נכון, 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 נכון. מסכים איתי, מסכים איתי. אם תצליח להיות שם, אם תצליח להגיע למצב שאתה אומר, שולחן טוב באוויר, רוח, אז פתאום, אתה אומר, נכון. מסכים איתי, אבל זה רק אם תצליח להגיע לשולחן דרך, איך הוא ירחק? אני מבין שזה רואה. לא, אתה אומר, לא, רגע, רגע, לא, די. אתה נחלם. חברים, מי שמדבר, בחוץ. תקשיב. שאתה, מה אתה אומר? אתה אומר, אני רואה את עצמי שם. נכון. זאת אומרת שאתה לא שם. לא, אני שם, אני לא רואה את עצמי, אתה לא. לא, אם היית שם, היית רואה את עצמך פה. כן, אני שם רואה את עצמי פה, אתה צודק. אבל לא, תהיה. נכון, אז אין שם, אתה, רגע, לא, די. עמיתים עצמו. שנייה, לא, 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 לא. הוא עמיתים עצמו, אתה לא עמיתים עצמו. לא, לא, אני רוצה להגיד, אני הבורא במשרד, עזור אותך. אבל זה לא משנה, כי אני הבורא ואני החליט שהוא עם אותי מעצמו, ואתה לא. זה לא משנה מה הוא אומר. בעולם שלך, אני אמיתי. זה לא משנה מה אתה אומר, אז אני אומר מה אתה אומר, תהיה אמיתי עם עצמך. אבל הוא בטח שהוא לא. תקשיב. אבל זה לא משנה, כי אני מחליט. זה החלום שלי. אתה נמצא בחלום שלי, אתה לא נמצא בחלום שלי, עכשיו יש עצמך. טוב, טוב. תקשיב.
אותי הבנת? אותי הבנת? רגע, מה הבנת אותי? שאלתי שיש אותי, ויש לה למעלה בחלום. שהוא גם אתה. שהוא גם. אם אני אהיה למעלה בחלום, אז לא יקרה לי כלום. כי אני בחלום. מה זה מקרה? יקרה לך, אתה עושה את הכל. לא, לא, לא. אם אני למעלה בחלום, אני מוגן. נכון. כי אני בחלום, נכון? אבל מוגן גם שאתה לא יכול להיפגע, אבל אתה גם לא יכול ליהנות. אין לך חסרונות, אתה חלום ולא נהנה? לא, אם אתה זה שחולם את החלום, אתה מחוץ למשחק. אתה לא נהנה? אתה מחוץ למשחק. אני חולם, אני נהנה. אוקיי, אתה נהנה כחולם, בסדר? אני לא קורא לחלומות כאלה נהנה. נכון, נכון, נכון. אז אני בא לחולם, לא קורא לי כלום. נכון. נכון. בסדר. אז מהצד שאתה למעלה לא קורא לך שום דבר, מהצד שאתה פה קורא לך דברים רעים וטובים. אתה יכול לבחור איפה להיות, איך אתה יכול... אתה יכול לבחור מאיפה אתה נשחק על עצמך. טוב, אז זה היבט ראשון. היבט שני אומר, שאת כאלוהים עושה את הכל, אבל זה לא כרצונך. תסתכלי, היבט אחד אומר, כל מה שקורה בעולם... אמרנו, לא יודע מה אמרת קודם. היבט אחד אומר, את כאלוהים עושה את הכל כרצונך. למה את עושה? כי ככה את רוצה. ואם את מבינה, אני כאלוהים רוצה שיהיה ככה, אין שום שאלה. אבל היבט נוסף אומר, אני כאלוהים עושה את זה, אבל אני עושה את זה בלי שאני ארצה את זה. למה שאני אעשה את זה בלי שאני ארצה את זה? כי אני כאלוהים יש לי מנגנון דפוך. מה זאת אומרת? למה? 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 כי אלוהים הוא מושלם, והכל עצמו מושלם, ובכל זאת הוא משנה. אז אם אתה מושלם ואתה משנה, כנראה שמשהו עושה לך דפוק. נכון? תסתכלי. אני זאת שחולמת את החלום. עכשיו, מצד אחד, כל מה שקורה פה זה כרצוני. כרצוני, אז אין שום שאלה. אני רוצה את זה, אין בעיה. מצד שני, את אומרת, כן, אני עכשיו מצמצמת את עצמי לפה, אני יוצרת את כל המקום ואת הזמן, ובתוכם את עצמי, ויוצרת לעצמי רצונות וכו' וכו'. ולמה אני עושה את זה? כי המנגנון שלי דפוק. אני כאלוהים, רצוני נוצר נגד רצוני. רצוני נוצר... אולי השלמות שזה הסדר כל פעם אחד, זה השלמות. עוד פעם? אולי השלמות זה סדר מחדש כל הזמן. אני אסביר לך. תקשיב, תקשיב, תקשיב. אלוהים, בהגדרה, זה המקום שאין בו שום חיסרון, אין בו שום שינוי. מי קבע את זה? מה זה אלוהים? אף אחד לא קבע את זה, מה אתה חושב? אתה קובע לי שאלוהים, שאלוהים... לא, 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 בשיח שאנו פה, אני לא קובע לך כלום. כשאני אומר אלוהים, אני מתכוון למקום שאין בו שום הבדל בין שום דבר לשום דבר. אבל אני אומר שתוך כדי שאתה משנה, זה אלוהים. אני לא מבקח אותך. אתה לא מבקח אותך. עוד פעם, תקשיב, אלוהים משנה. בסדר? נכון, זה היה השלמות, זה שלום. שנייה. אלוהים משנה. נכון. אבל אלוהים הוא זה שמשנה, הוא מחוץ, משנה. אז מה רב אל שלום? מעולה, אני לא אמרתי שרע. אני מסביר לך. אני אגיד לך מה אמרתי. אמרתי שהמנגנון דפוק של אלוהים. אני אסביר לך. אני אסביר לך. אלוהים מבחינתי, שתבין למה אנחנו מתכוונים, יש מקום, יש זמן. מה עשוי המקום והזמן? מכלום. לפני המפץ הגדול, כלום, זה הכוונה שאני אומר אלוהים, אני מתכוון לכלום. עכשיו, בכלום אין לנו שום תודעה, אין לנו שום רצון, אין לנו שום חיסרון, אין לנו שום מקום, אין לנו שום זמן. יש לנו שם בעיה כלשהי? לא. עכשיו, מה קורה למי שמנסה לפתור בעוד שלא קיימות? אתה לא יודע. זה מה שקורה. הנה, נהיה עולם. לא הייתה בעיה. מצד אחד אתה יכול להגיד את מה שאתה אומר. זה מושלם. אנחנו משנים, עושים, דינמיקה. מצד שני אתה יכול להגיד, אבל מי צריך את זה? לפני כן לא היה חסר שום דבר. למה לפתור בעוד שלא קיימת? עכשיו, שני הצדדים. נכון? גם קודם אמרתי שיש שני צדדים. מצד אחד אתה אומר, כל העולם הזה, תראה איזה עולם יפה. נגיד שאומרים לך, יש לך את האופציה להחזיר את זה כמו לפני המפץ הגדול. מצד אחד...